היי, שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין מאכל מהמטבח הערבי. אני מקווה שאני אתיב לבטא את שמו. נקרא מנזלה חלביה. ובואו נתחיל. דבר ראשון שאני עושה, נחמן שמן בגובה סנטימטר על להבה בינונית. לאחר וחתכתי לפרוסות גם בעובי של בערך סנטימטר שני חצילים. מחכה שהשמן יתחמם ואז אני אתגן אותו, אני אתגן את החצילים. אפשר לעשות את זה גם בתנור, למרות שאל תחששו, זה לא סופג כל כך הרבה שמן אם מכניסים את החציל לשמן בטמפרטורה הנכונה. כאמור, אפשר גם בתנור להבריש את החצילים בשמן, להכניס אותם לתנור עד שהם מתרככים, טמפרטורה 180 מעלות, משהו כזה, בערך 20 דקות עד חצי שעה אני מעריך, אבל תעקבו אחרי זה. אני בכל מקרה מתגן אותם, אז אני פשוט מכניס אותם לשמן ברגע שהוא יתחמם ומתגן עד השחמה כזאת יפה משני הצדדים. ככה אני עושה עם כל פרוסות החציל שלי, ולאחר שאני אתגן אותם, אני אוציא אותם לצלחת עם נייר סופג, בכל זאת, אם יש עודפי שמן, שיספגו. אוקיי, סיימנו לתגן את החצילים, כמו שאתם יכולים לראות פה. זה עוד אחרי שעטפתי אותם בנייר סופג. זה... הם עדיין סופגים שמן, אין מה לעשות. מישהו פעם אמר לי שזה ככה זה יותר עסיסי. עכשיו בסיר רחב יותר אני מחמם שתי כפות שמן זית. לאחר שהשמן חם אני מוסיף אליו בצל אחד שחתכתי לטבעות, עוד לא כל כך חם, לא נורא. מערבבים ומתגנים עד הזווה קלה. כשהבצל מתחיל להזיב אני מוסיף 4 שיני שום פרוסות דק. אני מערבב יחד במשך כדקה. וכעת אני מטבל, אוסיף רבע כפית קינמון, אפשר להוריד ללהבה נמוכה שהתבלינים אולי יישרפו, רבע כפית פלפל שחור, כפית מלח, כפית סוכר, חצי כפית כמון, כפית פפריקה מתוקה וחצי כפית בערת. נערבב. אפשר להוסיף מעט מים בשלב הזה. לא חייבים מים חמים, העיקר שהצבלינים יופק מהם המיטב. אני מוסיף קופסה עגבניות מרוסקות, 800 גרם. מערבב היטב. אפשר לעלות להבה ללהבה בינונית בחזרה.
מביא לרתיחה. אפשר להוסיף בשלב הזה עוד רבע כוס מים, על מנת שהרוטב לא יהיה סמך מדי. כשהרוטב רותח, אני מוסיף אליו שתי כוסות גרגרי חומוס מבושלים, בישלתי אותם בעצמי, אבל אפשר גם מקופסה. אני מערבב ושוב מביא לרתיחה. אוקיי, זה שוב רותח, וכעת אני אוסיף את פרוסות החציל בזו אחר זו. עד שאני אכניס פנימה את כולן. זה הזמן לנער מעט את הסיר ולדאוג שכל פרוסות החציל יצופו ברוטב. אפשר להרבב גם. החציל מתפרק וזה בסדר. הוא רך והוא כבר מוכן לאכילה. אין לי בעיה עם זה שהוא מתפרק. אפילו אפשר למוח אותו קצת, שהוא יהיה חלק, שהוא לא יבלוט יותר מדי בתבשיל. זה מה שאני עושה. אוקיי, ועכשיו אני מעביר ללהבה נמוכה ומשאיר את זה כך. אופס, זה לא מכסה הזה, סליחה. אני משאיר את זה כך להתבשל במשך כ-20 עד 25 דקות. שחשוב שתוך כדי הבישול יהיו מספיק נוזלים, אז מדי פעם תפתחו את המכסה ותעיפו מבט פנימה, ולנער מדי פעם, פעמיים שלוש תוך כדי הזמן הזה של הבישול. אוקיי רבותיי, לאחר כ-25 דקות לערך התבשיל שלנו. אוקיי, אז עברתי לצלחת הגשה. תראו איזה צבעים נפלאים יש לנו כאן, וזה הזמן לטעום. מקווה שזה לא חם מדי. וואי, החציל פשוט נימוך בפה. אותו דבר החומוס. וזה מעדן אמיתי. קחו לכם עם חלה, יהיה לכם לנגב את הרוטב הנפלא. תתענגו עליו. אז זה המנזה לחלביה שלנו. אמרתי לכם בהתחלה שזה מהמטבח הערבי, אני מניח שזה המטבח הלבנוני, כי אם זה חלביה זה בטח מחלב, אז כנראה שמדובר במטבח הלבנוני. זהו, מתכון בתחתית הסרטון, ואנחנו נשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.